לילה, לפני כמה שעות הוא שר, אבל זה עדיין לא נגמר. איתנו נועם ברק, קצין שריון משוחרר, ונותן סיגל, קצין תותחנים משוחרר, סטודנט לרפואה. שלום רבותיי, בוקר טוב. בוקר אור, מה שם? אפשר לחגוג? חגגתם? הדרך הייתה לא מספקת, אבל עכשיו אנחנו שמחים. תסביר למה זה לא מספק? התבאסתי לראות שיש משחק פוליטי על הגב של, מה שמגיע לנו בסופו של דבר, מה שהובטח לנו. כן, בוא נגע ניכנס לסיפור הזה. ה-75% האלה מספקים, זה לא מספקים, אתם רוצים יותר, מה בדיוק, איפה זה עומד מבחינת המספרים? אני חושב שבסוף רגעים מסתכלים על התמונה הכללית ומה שהיה לפני, אז זה כן משהו שהוא נותן בצורה מאוד מאוד טובה, ספתח גדול, בשביל להגיע לאותה נקודת פתיחה, כמו הרבה מאוד אנשים שלא נמצאים בלוחמה, נמצאים ביחידות טכנולוגיות ומודיעיניות אחרות. וכן רגע, עזרה מהפיקדון הצבאי, בסוף כן יכולה לממן את, כן יכולה לממן את, את הלימודים. הייתי שמח שזה יהיה 100%, אבל לצערי ה-100% הזה זה תוכנית בשביל לקדם אינטרס פוליטי של מפלגה אחת, ואני לא בטוח עד כמה זה באמת המקודר. וגם בדבר הזה אנחנו שמחים ומרוצים. וזהו. התעורר כעס בקרב, יונתן, התעורר כעס בקרב המשוחררים כלפי ההתנהלות של הליכוד? לגמרי, אני ממש התאכזבתי וכעסתי. שוב פעם, כמו שהחבר שלי פה אמר, שבגלל אינטרסים פוליטיים משחקים עם, עם מה שמגיע לנו. וכן, זה מאכזב, אני בתור משרת מילואים פעיל, ובתור קצין בסדיר ובמילואים, זה ממש מבאס לקבל את הפידבק הזה, ולא לקבל את התמיכה שלה אנחנו ציפים. וזה מבאס, במובנים מסוימים אתה אומר זה מבאס, אבל השאלה אם זה גורם גם לאיבוד אמון. שמעו, אתם שניכם קצינים, אתה, יונתן, בדרך לשרת את הציבור, אתה יודע, זה היה פה אייטם קודם על המתמחים וכדומה, אבל זה, אני תוהה... כן, היה רלוונטי גם. שאתם משתחררים מצהל ואתם שומעים את הפוליטיקה הקטנה של המנהיגים שאמורים לתת את הפקודה, להסתער, לעשות שלום או מלחמה, ואתה שומע איך הם מתנהלים בחדרי חדרים, מה זה עושה? זה מעצבן. זה מתסכל וזה מכעיס, וכל המילים האלה הגדולות, אבל כל כך נכונות. זה פשוט חבל שזה היחס שאנחנו מקבלים. נועם? אני רוצה להמשיך ולתרום, הלכתי להיות רופא. כן. אבל בואי לעשות את זה במקום שמכבד אותי. ונועם, מה אתה אומר? אנחנו גם אתמול יושבים בטלוויזיה ושומעים את כל ההקלטות וכל הדברים. התביישתי שיש דברים כאלה בכנסת ובפוליטיקה ובממשלה הישראלית. אין לי מילים, פשוט מדהים. נועם ויונתן, תודה רבה. גם על השירות שלכם כמובן. ותודה רבה שדיברתם איתנו הבוקר.